ממש בסוף שיעור שעבר הוכחנו את דיברנו, התחלנו לדבר על חוק גב, וזה יהיה רוב הנושא של השיעור היום. אולי נתחיל נושאים של הטיול, שיעור היום זה בעיקר חוק גאוס ופוטנציאל חשמלי, התחלת הדרך לגבי הפוטנציאל החשמלי. אז אוקיי, אז אני מזכיר שבעצם מה שעשינו בשיעור שעבר היה לראות איך אפשר לחשב את השדה. הגענו למסקנה שאם יש לי איזושהי התפלגות מטען, אני לא יודע, ראש של R בתוך איזשהו גוף, באמת ראש של R טאג, בואו נקרא לזה, כי זה יהיה R טאג, הוא ירוץ על פני הגוף, וכאן יהיה הוקטור R, ואני שואל את עצמי מהו השדה פה. אז אמרנו, אוקיי, כעיקרון אנחנו יודעים מהו השדה של מטען נקודתי. נחלק את הגוף הזה להמון מטענים נקודתיים. כל אחד מהם מטענו. כלומר, פה ניקח איזה, הנה, יש לנו איזה קובייה קטנה, שהיא מספיק קטנה כך שמבחינתי היא נחשבת נקודתית. יש לה נפח של dv ששווה ל-dx, dy, dz. דרך אגב, הקובייה לא תמיד חייבת להיות קובייה, אבל אנחנו קוראים לזה אלמנט נפח קטן. אתם עוד תראו שאנחנו לפעמים רוצים לעשות אינטגרלים בקורדינטות אחרות, כדוריות, צילינדריות וכו', אבל את זה נשאיר בצד בינתיים. כלומר, אז יש לנו פה איזושהי קוביית מטען, ויש לה צפיפות. אתם יודעים, הנה, אפילו נצייר את זה כך, כלומר, ניקח את R-Tag, עד לפה, ויש לה צפיפות רו של R-Tag, והיא תורמת שדה. אז, כפי שאמרנו בשיעור שעבר, השדה הוא E בנקודה R, זה סכום על כל אלמנטי המטען. כלומר, זה אינטגרל משולש. dx, dy, dz. או אנחנו לפעמים נכתוב את זה ופה יש את ראש של R טאג, זה אלמנט המטען, לדבר הזה אנחנו קוראים לפעמים DV, ל-DX, DY, DZ אנחנו קוראים לפעמים DV, או תראו אותו לפעמים נכתב D3R, או תראו אותו אפילו לפעמים נכתב DR וקטור, למרות שזה לא וקטור. אני אשתדל לא להשתמש בסימון הזה, בשיעורים שלנו, מפני שהסימון הזה מטעה, כי לפעמים יש לנו אלמנט וקטור אמיתי. אבל אתם יכולים לראות אותו בספרים או בקורסים אחרים. אז צריך תמיד לדעת כשאנחנו עושים אינטגרל כזה למה אנחנו מתכוונים. במקרה הזה, בזה אני כאמור אשתדל לא להשתמש, אבל הוא גם סימון נפוץ. בכל מקרה אנחנו מתכוונים פה לאלמנט נפח, בכל שלושת ה... ומה יש לנו כאן? אוקיי, אז כל הדבר הזה ביחד הוא... כל זה ביחד הוא DQ, כל זה כולו הוא אלמנט המטען, ומה הוא תורם? הוא תורם את המרחק, ערך מוחלט בריבוע. שזה בעצם, ויש כאן גם וקטור כיוון. כתבתי פה R כובע, אבל זה לא, הוא לא בכיוון R. כלומר, התרומה הזאת, היא, הנה, היא בכיוון הזה. אפשר לכתוב את זה ככה. אתם תראו את זה בכל מיני צורות. בספרים זה גם לפעמים כתוב אחרת. כמו שאני כתבתי בפעם שעברה, אז זה היה R מינוס R טאג, כובע. אבל זה סימון קצת מסורבל.
הרבה פעמים מקצרים אותו, פשוט כותבים ארקוב. אבל עיקר העניין פה הוא להבין את הפיזיקה. הפיזיקה היא נורא פשוטה. סכום על כל המטענים הקטנים שמרכיבים את המטען הגדול, ותסכום את השדות שלהם כשדות של גוף נקודתי. העניין הוא שעכשיו זה אומר שצריך, אם אני רוצה לדעת את השדה, צריך לעשות את האינטגרל הזה ברצינות. וכבר ראינו שזה לא תמיד אינטגרל פשוט, ולא תמיד הוא קל לביצוע, ומה שאני רוצה לספר לכם זה שלפעמים לא צריך בכלל לבצע אותו. אז עכשיו, אוקיי, אז זה פחות או יותר מה שעשינו בשיעור שעבר, ונתנו כאן דוגמה של ה... זאת אומרת, זה, נקרא לזה השדה בחישוב ישיר, בעצם מחוק קולון. אבל אז ראינו עוד משהו. מה שראינו בסוף השיעור שעבר, היה שלשדה יש תכונה מאוד מיוחדת, וזה שהשטף שלו נשמר. לכל... עכשיו, אז אני מזכיר מהו שטף. כלומר, אם יש לנו איזשהו שדה וקטורי, אוקיי? אז השדה הוקטורי הזה, כאמור, נגיד, יש לו כיוון ויש לו ערך. בכל נקודה במרחב, נגיד, אוקיי, זאת אומרת, תכף אנחנו נסתכל, או עוד שנייה אחת, בעצם אני רוצה ללכת אחרת. אם יש לי משטח, הרי אנחנו מדברים על משהו שקורה במרחב, ואני מגדיר איזשהו משטח. למשל, כדור. המשטח יכול להיות סגור או לא סגור, אבל בינתיים יש לו, הנה, יש לנו פה איזושהי חתיכת משטח. אני בכוונה מצייר את זה מעין כזה דבר. קשה לי לצייר דברים תלת ממדיים, אבל זה איזשהו משטח. ועל המשטח הזה, יש שדה, כאמור, יש איזשהו שדה וקטורי. זה יכול להיות השדה החשמלי, אבל זה לא חייב להיות השדה החשמלי. אנחנו מדברים עכשיו על שטף של שדה וקטורי כללי. כלומר, אם יש איזשהו וקטור A, שיש לו ערך שונה בכל נקודה במרחב. כלומר, בנקודות שונות יש ערכים שונים לוקטור. למשל, השדה החשמלי. ועכשיו אני מסתכל על פני המשטח, ורואה, הנה, בנקודה הזאת, זה הנקודה, נקרא לה R1, בסדר? על פני המשטח. והווקטור הוא בכיוון הזה, זה הווקטור A של R1, ובנקודה R2 הווקטור הוא לפה. וכן הלאה, על פני המשטח אני יכול לראות את כל הווקטור. ואני שואל עכשיו, מהו סך הכל השטף של הווקטור דרך המשטח? מה זאת אומרת? שעכשיו אם אני מסתכל פה אני עושה אלמנט קטן של נפח. סליחה, לא נפח, שטח. יש כאן אלמנט קטן של שטח סביב הנקודה, אותה נקודה R2. עכשיו, זה משטח, תלת ממדי. יש לו כיוון. מה זאת אומרת למשטח יש כיוון? איך נגדיר את הכיוון של המשטח? הרי יש משטח שעומד, אותו משטח שעומד פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה. אז נגדיר על ידי ההנח למשטח. כלומר, מה שמגדיר את המשטח הוא הנורמל למשטח. הנה הוא, זאת אומרת, זה נגיד שהוא מאונח פה למשטח, קצת קשה לי לצייר, אבל זה האלמנט, אוקיי. ואם המשטח הזה הוא קטן מספיק, כלומר, אין לו עקמומיות מיוחדת, אז אני יכול להתייחס אליו כאילו הוא באמת שטוח, ולדבר הזה אני קורא וקטור, זאת אומרת, זה הוקטור הנורמלי, ולכל משטח יש את הנורמל שלו, אז אנחנו מדברים על כך. שהשטף של שדה וקטורי A, שטף של השדה A, אני כותב את זה ככה, דרך המשטח S, הוא מה? האינטגרל על פני המשטח, או סכום, של הווקטור,
של הוקטור A דוט בואו נקרא לוקטור הזה F. למה? כי אני לא רוצה שיהיו לי יותר מדי A, ובדרך כלל אלמנט שטח אנחנו מסמנים ב-A. זאת DA וקטור. או שמה שכתוב פה זה האינטגרל על F דוט הנורמל למשטח כפול הגודל של השטח. אוקיי. ואמרנו שזה בעצם, ראינו דוגמה, למה קוראים לזה שטף, שטף של השדה הוקטורי, מפני שבעצם, אם אנחנו חושבים על זה שיש לנו, בואו נניח שיש איזשהו נוזל שזורם במרחב, אז אפשר להגדיר את הנוזל הזה על ידי שדה מהירויות. מה זאת אומרת שדה מהירויות? לא יודע, אם זה נגיד צינור שבו זורם הנוזל בכיוון אחד ובמהירות אחידה, אז יש לו שדה מהירויות מאוד פשוט, המהירות בכל מקום אותו דבר. אבל לעומת זאת, אם יש שם כל מיני דברים קצת אחרים, אני לא יודע, יש כל מיני איזושהי זרימה, אז אני יכול לשאול את עצמי, כלומר, הכיוון של המהירות לא תמיד בהכרח הוא באותו כיוון. לא כל הצינורות הם פשוטים, יכול להיות שכל החדר הזה מלא במים, ויש כאן כל מיני, זאת בעצם בריכת שחייה עירונית, וקופצים לתוכה הרבה ילדים, ויוצאים ממנה הרבה ילדים, וחוץ מזה יש גם איזה משהו שמזרים מים עם המון כלור, ומוציא מים עם המון... כן, אז זאת אומרת, בבריכה הזאת יש זרמים, והם מאוד לא אחידים. בכל נקודה במרחב יש זרם. עכשיו אני מגדיר איזשהו משטח, איזושהי רשת בתוך הבריכה, ואני שואל את עצמי, טוב, כמה מים לשנייה עוברים דרך המשטח הזה? אז התשובה היא די פשוטה, טוב, צריך לעבור על כל המשטח. לברר מה המהירות של הנוזל באותה נקודה. ולבדוק מה רכיב המהירות בכיוון מאונח למשטח. נכון? אז זה בעצם מה שאנחנו עושים פה, וזה אכן שטף המים. כשאנחנו מדברים על מים זה מאוד טבעי, אבל זה משהו שהוא נכון לכל שדה וקטורי. יש לכם איזשהו שדה וקטורי, נסכום את כל רכיביו לאור המאונחים למשטח. וכאן בא חוק גאוס שאותו הוכחנו בסוף שיעור שעבר, ואמר, התכוונתי לכתוב בשחור, אז נשאר עם השחור. אז, ועכשיו באנו והבנו ש... אוקיי. השדה החשמלי הוא שדה וקטורי מיוחד. למה? כי הוא דואך כמו אחד חלקי המרחק בריבוע. זה חוק פיזיקלי. זה לא קשור, זה לא מתמטיקה עכשיו. יש לנו שדה וקטורי שדואך בגלל סיבות פיזיקליות, כמו 1 חלקי 4 ריבוע. אבל לעומת זאת, המשטח גדל. כלומר, נניח עכשיו אנחנו מדברים על משטח, ברור שבמשטח כדורי זה ככה, ככל שאנחנו לוקחים כדור יותר גדול, אז הוא גדל כמו 4 ריבוע. ולכן השטף הכולל דרך משטח סגור, לא תלוי בצורת המשטח. הוכחנו את זה בשיעור שעבר, אני היום נותן את זה כמסקנה, אבל אנחנו הבנו ש... כלומר, פשוט הסתכלנו על כך שאם יש לי איזשהו מטען נקודתי והקפתי אותו בעיגול, אז מהר מאוד אפשר לברר שמהו השטף. טוב, בכל נקודה השדה מאונח למשטח, אז השדה הוא הנורמל, ולכן, אז השדה ששווה ל-Q חלקי 4 ריבוע, והשטף ששווה ל-4 פאי
4 ריבוע כפול Q חלקי 4 ריבוע, הצטמצם ה-4 ריבוע, נהיה 4 פאי Q. טוב, אז, אבל, אוקיי, זה היה מקרה מאוד ספציפי. חישבתי את השטף של שדה חשמלי שמייצר מטען נקודתי על פני כדור שמקיף את המטען. אבל מהר מאוד אפשר להבין שזה הולך להיות בלתי תלוי במשטח. כי, זה מה שהוכחנו בפעם שעברה, גם אם אני אקח משטח אמבה סביב הדבר הזה, השטף הכולל יהיה עדיין 4 פאי קיו. למה? כי על כל אלמנט שטח שנמצא על פני הכדור הזה, אני יכול על פני האמבה להגדיר אלמנט שטח, אלמנט שטח מקביל שעובר דרכו בדיוק אותו שטף. כלומר, הנה האמבה שלנו. כרגע היא יותר גדולה, אבל היא באותה מידה יכולה להיות יותר קטנה. והנה, אני עכשיו מסתכל ומצייר את קווי השדה, הם כולם יוצאים מתוך המטען Q, ומגיעים לכאן. כמובן יש 4 כאלה, וכאן יש, אם כך, טוב, הייתי צריך, בואו נעשה את זה, נגדיר פה משטח קצת יותר נוח, שלא יהיו לו יותר, שלא תהיה לו יותר מדי עקמומיות על פני האלמנט שטח שלנו. אז כאן יש איזשהו אלמנט שטח חדש. אלו, שני אלו מקבילים אחד לשני. כלומר, הרי קווי השדה שעוברים דרך כאן, ממשיכים ועוברים דרך כאן. ואלו אותם קווי שדה. והשטף הוא אותו שטף, כי השטח הזה אומנם גדול פי יחס הרדיוסים או יחס המרחקים, אבל השדה פה יותר קטן פי יחס המרחקים. וחוץ מזה, רגע, יכול להיות שיש פה איזשהו, שהמשטח הזה לא מאונח לשדה. המשטח הזה היה בדיוק מאונח לשדה, המשטח הזה לא בהכרח. אבל גם אם הוא לא מאונח לשדה, אז יש שם את קוסינוס הזווית, שבדיוק מתבטל עם המכפלה הסקלרית הזאת. כלומר, המשטח גדול פי יחס הרדיוסים ואחד חלקי קוסינוס הזווית, אבל השטף קטן פי יחס הרדיוסים, סליחה, השדה קטן פי יחס הרדיוסים, והמכפלה הסקלרית מבטלת את קוסינוס הזווית. ולכן השטף דרך כל משטח שהוא שווה תמיד ל-4 פאי קיו. כלומר, מה שקילינו זה שהשטף דרך ששווה לאינטגרל על פני שטח סגור של השדה החשמלי דוט DA וקטור שווה ל-4 פאי קיו, שזה המטען הכולל בתוך המשטח. שימו לב, החוק מתייחס אך ורק, וזה חוק גאוס, אני אגלה לכם סוד, זה חוק גאוס בצורתו האינטגרלית. טוב. עכשיו... עוד משפט אחת ואני אתייחס לזה. עכשיו, שימו לב. אמרתי, הדבר הזה לא צלול, זאת אומרת, ממשפט ההשלכה הזאת ראינו שלא משנה איך נראה המשטח. בין השאר, זה יכול להיות גם כדור שלא ממורכז. עדיין השטף הכולל דרכו יהיה 4 פאי קיו. ודרך אגב, מה השטף הכולל? כלומר, אם המטען פה, מה השטף הכולל דרך משטח כזה? שם? מה? אפס. אין בתוכו מטען. מה שחשוב זה רק כמה מטען יש בתוכו. יש מטענים בחוץ, אבל זה לא משנה. מפני שהמטען הזה אומנם יעשה, פה אין מטען. אז לפיכך, זאת אומרת, אם זה היה S1 וזה יהיה S2, אז ראינו שפאי על S1 שווה לפאי על S2. ואם זה S3 ואין בתוכו מטענים, אז בהכרח פאי על S3 שווה ל-0. לא משנה אם יש כמה מטענים שאתם רוצים בחוץ. למה? מה זה?
כי כל מה שנכנס יוצא. אמרת שיש אתגר לעשות את זה, נניח שמרבה נכנס לתוך שמיטה, אז זה מחוץ, זה לא עוטף אותו, זה שטף, זה אין שטף. מה זאת אומרת? שבהתחלה כשהסברת לנו לשטף, הסברת מלבן של נייר, וליד יש מיטן, והסברת על השטף דרך המלבן, דרך השטף השני. יפה. אז זה גם כן מחוץ למיטן. אבל המשטח לא היה סגור. עכשיו אנחנו מדברים פה על כדור, סגור. עכשיו, זאת אומרת, ולדבר הזה, אם כך, יש באמת שטף. כניסה שהוא שלילי. אנחנו שואלים מהו השטף הכולל היוצא ממנו. נכון? הרי זה מה שכתוב פה. זה השטף הכולל שיוצא החוצה. אז כאן אם כך צריך לקחת, אוקיי, איפה שיש שטף שנכנס, סימן שלילי. איפה שיש שטף שיוצא, סימן חיובי. וסך כל השטף בהכרח יצא אפס. אוקיי, אתה שם שאלה. כן. אז דבר ראשון. או, יש הרבה, אוקיי. כן. כאילו הבנתי כמה, אבל שטף נמדד ביחידות מטען פשוט? כאילו, אני לא ממש הבנתי מה שטף מייצג, זה מייצג את העוצמה של השדה החשמלי, איך התייצבות מטען, אני לא יודע כל כך למה צריכים את זה. תשמע, לכל שדה וקטורי אפשר להגדיר שטף. עכשיו, תשמעו, אנחנו מגדירים גדלים בפיזיקה, כי מסתבר שיש להם שימוש. עכשיו, למישהו הייתה הברקה להבין שזה שימושי, ולכן הוא הגדיר את זה. עכשיו, אתה רואה שמה שיוצא מחוק גאוס, אבל זה מקרה פרטי של השדה החשמלי. כיוון שהשדה החשמלי הולך כמו 1 חלקי 4 ריבוע, הוא מקיים את חוק גאוס, ולכן יוצא שהשטף הוא בעצם המטען הכולל בתוך ה... מבחינת יחידות, אתה צודק. יש לו יחידות של מטען, כי השדה הוא מטען, היחידות שלו הם מטען למטר בריבוע, תכפיל בשטח כפול מטר בריבוע, כן, תישאר עם יחידות של מטען. ובאמת חוק גאוס מספר לך שהשטף החשמלי פרופורציוני למטען הכולל שסגור בתוך השטח שהפעלת. כן. אתה יכול להסביר שוב... למה במקרה שם השטף הוא אפס? כי כל בעצם כל שטף שהוא נכנס, הוא נכנס בתור שדה מסוים, אבל הוא יוצא עם גודל שדה שהוא אחר. טוב, תראה, קודם כל אפשר לדבר פורמלית. אני הראיתי לך שאם, אוקיי, קודם כל, אז האמת היא שאת הדבר הזה זאת... אתה יודע מה? אני אציע לך את הדבר הבא. בוא נבנה משטח חדש. עכשיו אני רוצה למחוק פה קצת. אוקיי, נמחק את המשטח הזה. ועכשיו יש את ה... הנה, יש לנו את השטח הזה, S1, שדרכו יש שטף שאנחנו יודעים כמה הוא, חישבנו אותו, זה 4 פי קיו. עכשיו אני הולך לבנות משטח, הנה פה יש את זה, אני רוצה לברר מה יש שם, אז הנה אני הולך לבנות משטח כזה. נעשה פה חור. אוקיי? אבל החור קטן. אוקיי, אתה תסכים איתי שהמשטח הזה הוא משטח כולל שמקיף את אותו מטען. מה השטף הכולל דרכו? 4 פי קיו. מה השטף הכולל רק דרך החלק הזה? 4 פי קיו. אז אם כך, מה השטף דרך זה? כן. מה זה? אפשר בהחלט, אבל אם אתה רוצה להשתכנע יותר, אז זאת דרך להוכיח. ועוד משהו? איש שווה ל... מה? איש שווה ל... לא שואלים שאלות כאלה, יודעים לבד. כן. מה זאת אומרת E שווה ל-F? לא, E לא שווה ל-F. אבל פה זה על שדה וקטורי כלשהו F, וכאן ספציפית השדה הוקטורי הוא השדה E. טוב. אז את זה, כן. שאלות אחרונה. כן. אתה יכול להגיד שאתה גם למטה? לא
תראה, מתמטית אולי אם השדה הוא ביותר משלושה ממדים, אז אפשר לדבר על שטף, כלומר, אפשר להגדיר שטח באופן מתמטי כללי במרחב האין ממדי, אבל אנחנו לא שם, זה טוב למתמטיקאים, אנחנו בינתיים, כלומר, זאת אומרת, אחרי שמבינים טוב מה קורה בשלושה ממדים, אפשר לנסות להכליל, אנחנו, זאת אומרת, אבל כאן אנחנו לא נעסוק בעניין הזה, אבל, ובהקשר הזה לא, כלומר, כי אתה צריך להגדיר שטח, שטח הוא בהכרח במימד יותר קטן מהמרחב. אז במרחב התלת ממדי אין משמעות לדבר על שטף לנפח, יש גדלים שקשורים לנפח. אנחנו עוד, זאת אומרת, אנחנו נתעסק גם בהם, כלומר, יהיו דברים שקשורים גם לנפח. במקרה הזה הבנו שהשטף דרך משטח סגור שווה ל-4 פאי המטען בתוך המשטח. כן. ואם לדוגמה היה לי מטען על פני הכדור? אז במקרה הזה אי אפשר להפעיל את המשפט, אתה צריך או לעשות את הכדור יותר, או יותר גדול או יותר קטן. תחליט איפה אתה שם את המטען. כלומר, יכול להיות כאילו זה משפיע או לא משפיע? זה על פני הכדור. דוגמה, זה חלק מהכדור, לדוגמה. אני? תשמע, אוקיי. יש על זה את התשובה, שוב, תראה, במתמטיקה אפשר להיות בדיוק על פני הכדור. בפיזיקה לא, או שאתה בפנים או שאתה בחוץ. כלומר, אי אפשר, אם הכדור הוא באמת דו-ממדי, אי אפשר להיות בדיוק עליו. או שאתה בפנים או שאתה בחוץ. עכשיו, זה, והמשפט הזה אומר, אם אתה באופן אינפיניטיסימלי בפנים, השטף הכולל 0, אם אתה באופן אינפיניטיסימלי בחוץ, השטף הכולל 4 פאי קיו. מה אתה רוצה להחליט כשאתה בדיוק על הכדור? זה כבר עניין שלך. אפשר להחליט חצי. כלומר, אפשר להחליט ששם זה 2 פאי קיו, אבל זה רק עניין של, זה בעצם רק עניין של בחירה. כן. למה לא? שים לב, זה היה למטען נקודתי. וכרגע ראינו שזה לא משנה, לא משנה הצורה של של המשטח. אז אם יהיה פה Q1 ו-Q2 עומד פה, אז השטף יהיה 4Q, זאת אומרת, השדה הוא סכום השדות, ובדיוק כמו שהוכחנו קודם, אתה מקבל שהשטף הוא 4 פאי, Q1 ועוד Q2. ואם יש שם התפלגות מטען, אז המטען הכולל בפנים. אוקיי. אז החוק הזה הוא חוק חזק. ואפילו שימושי. אז למשל, אז עכשיו אפשר להיעזר בחוק גאוס כדי לחשב שימוש בחוק גאוס. לדעתי כבר ראיתם אולי דוגמה אחת מזה בתרגיל. לחישוב השדה. אז עכשיו, אז בואו ניקח כמה דוגמאות. טוב, אז הנה, בואו ניקח למשל, חישוב השדה בתוך גוף כדורי טעון אחיד.
כלומר, יש לי, אז יש לנו כדור, ברדיוס R, לא משנה, והוא טעון באופן אחיד בצפיפות רו אפס. כלומר, ואני שואל את עצמי, מהו השדה בתוך הגוף? במרחק ברדיוס R, במרחק R מהמרכז. כלומר, הנה, אני שואל את עצמי, מהו השדה? נגיד פה. זה הרדיוס R, ואני רוצה לברר מהו השדה כאן. עכשיו, בואו, קודם כל, מה יהיה כיוון השדה? פה מותר להפעיל שיקולים של סימטריה. מה הוא יכול להיות? בנקודה מסוימת או בכללים? על פני, אני, הנה, הגדרתי פה כדור שהוא קונצנטרי, הוא בתוך הכדור הגדול, הוא קונצנטרי עם הכדור הגדול, ואני שואל באיזושהי נקודה על פני המשטח הזה, מה כיוון השדה? הוא רדיאלי, הוא בהכרח רדיאלי. עכשיו, מאיפה אני יודע? משיקולי סימטריה, כלומר, והמונח הזה משיקולי סימטריה הוא משהו שצריך שבהתחלה מעורר הרבה מאוד התנגדות, אחר כך עם הזמן לומדים לחיות איתו. תראו, כעיקרון, אם אני מסתכל פה על איזושהי נקודה, אני טוען שבהכרח השדה יהיה רדיאלי. שכיוון השדה, אני לא יודע מה גודלו, אבל כיוונו הוא רדיאלי. למה? כי הוא לא יכול להיות שום דבר אחר. כי אם הוא לא רדיאלי, אז מאיזה סיבה הוא יהיה לא רדיאלי? כלומר, אם הוא פונה ימינה מהנורמל, אז תסבירו לי למה ימינה ולא שמאלה. מה שבר את הסימטריה? והתשובה היא, אין שום דבר שישבור את הסימטריה. יש אותה כמות של מטען מצד ימין לנורמל מאשר מצד שמאל. אז מאיזה סיבה שפתאום השדה יהיה משהו אחר? אז הטענה הזאת שמשיקולי סימטריה השדה חייב להיות נורמלי, היא טענה קבילה. ויותר מזה, משיקולי סימטריה הוא גם צריך להיות אחיד. מפני שהשדה בכל מקום על פני הכדור הזה, הוא חייב להיות אותו שדה, מפני שאני באותה מידה יכול לסובב את כל הדבר הזה וכלום לא השתנה. לכן, השדה במרחק R מהמרכז, הוא בהכרח מכוון רדיאלית ואחיד על פני המשטח. זה כמובן, זה רק לגבי משטח שמקיים את הסימטריה הטבעית של הכדור. אז זה משיקולי סימטריה. זאת אומרת ש... אז אם כך, מה השטף שעובר דרך המשטח הזה? טוב, אז אם ככה, השטף הוא השדה כפול 4 פאי 4 ריבוע שווה למטען הכולל בפנים. המטען הכולל בפנים הוא 4 פאי קיו. קיו כולל זה 4 שלישים פאי 4 שלישית או 0. אוקיי. אז 4 פאי הלך, ונשארנו עם, ו-4 ריבוע הלך, אנחנו מקבלים שהשדה במרחק R הוא 4 שלישים פאי, טוב נו, לא חשוב, פאי רו 0 R. כלומר, השדה, והוא בכיוון רדיאלי כאמור, בכיוון R כובע. אז זאת אומרת שאם יש, אם משיקולי סימטריה אני יודע את הכיוון של השדה ואת השיקולים של האחידות שלו, אני יכול לחשב מיד את השדה במקרים ש... אתם יודעים, אחרת הייתי צריך אולי לעשות פה אינטגרל על פני כל הכדור. זה לא היה כל כך פשוט. אפשר לבצע את זה.
אבל במקרים האלה לא כדאי ללכת לבצע את החישוב באופן ישיר. דרך אגב, בואו נסתכל על משמעויות. השדה בתוך כדור טעון אחיד הוא, זאת אומרת, הוא הולך וגדל כפונקציה של הרדיוס. דרך אגב, זה לא ממש מפתיע. מה אמור להיות השדה במרכז הכדור? אפס, כי על כל מטען שמושך בכיוון אחד, יש מטען שמושך בכיוון ההפוך. אז באמת השדה במרכז יוצא אפס. והשדה הולך וגדל. דרך אגב, מה זה אומר? שימו לב, האם הגוף הזה יכול להיות מוליך? מוליך זה גוף שבתוכו המטענים חופשיים לנוע. כנראה שלא, כי יש בפנים שדה, זאת אומרת שפועל עליהם כוח. על כל מטען בתוך הגוף הזה פועל כוח, החוצה. לא פלא, אם המטענים האלה, אם הוא טעון אחיד, אז יש פה המון המון מטענים חיוביים. כל המטענים החיוביים האלה או שליליים, הם כולם דוחים אחד את השני ורוצים לברוח. אם הם היו חופשיים לנו, הם באמת היו עושים את זה. כלומר, מה שאנחנו פותרים פה בעצם זה מבודד, שמישהו מילא אותו באופן אחיד במטענים שלא יכולים לזוז. מישהו אחר מחזיק אותם שם. כי אם הכוח האלקטרוסטטי היה הכוח היחיד במשחק, הם היו כולם בורחים. לאן? החוצה לאן? אבל עד איפה הם יכולים ללכת? מה זה? לא. אבל אין, לא חיברנו אותו לאדמה. אבל האוויר מבודד. דרך האוויר המטענים לא עוברים. אבל הם פריצת מטען או משהו? נו, בטלפון שלך כבר, ברגע שאתה מחבר אותו לחשמל, מיד פורץ מטען לכל הכיוונים? למעטפת. לשפה. במוליך, המטען יתרכז על השפה. למה? כי בשפה קיים באמת כוח שמונע ממנו להמשיך לצאת. כל עוד, זאת אומרת, אם יש מטען בתוכו ויש שם שדה, או שבעצם מה שאנחנו יכולים להגיד זה שבמוליך, מוליך יתארגן כך שהשדה בתוכו אפס. כלומר, המטענים יתארגנו כך שהשדה בתוך המוליך בהכרח יהיה אפס. כי אם יש שדה בתוך המוליך, אז יש כוח שפועל על המטענים בתוך המוליך והם יזוזו. עד שהשדה בפנים יהיה אפס. ואם המוליך הוא סופי, אם המוליך אינסופי, אתם צודקים, המטענים יעופו לאינסוף. אבל אם המוליך הוא סופי, אז הם יתרכזו על השפה, הם ילכו עד איפה שהם יכולים. טוב. אז אוקיי. אז זאת הייתה דוגמה אחת. בואו נעשה עוד. כן. השדה של משטח אינסופי טעון בצפיפות, אני כותב בסוגריים, משטחית סיגמה. כלומר, יש לי פה איזשהו משטח מאוד גדול, ואני שואל, מהו השדה שנוצר, נאמר, בנקודה Z מעל המשטח? אוקיי, המשטח הוא... אז אני שואל, מהו השדה פה? עכשיו, אז אני רוצה לשאול אתכם, כתבתי השדה בנקודה Z, האם השדה הזה תלוי גם בשאלה מה הם X ו-Y? לא. השדה, כי הוא אינסופי.
אז אם כך, מה כיוונו של השדה הזה? או למטה, תלוי מאיזה צד של המשטח אני נמצא, אבל כמו שציירנו, הכיוון הזה, זאת אומרת, השדה פה הוא בהכרח בכיוון Z, שוב משיקולי סימטריה. כי אין, כלומר, אם יש לנו משטח שהוא באמת אינסופי, אז מה, אתה יכול להגיד שזה, אפשר להגיד שעל כל רכיב, נגיד אם יש לשדה רכיב X, שנוצר ממשהו שקורה באיזשהו מקום, אז חייב להיות רכיב הפוך לו מהצד השני, שיבטל אותו, או שאפשר פשוט להגיד שאין שום סיבה להעדפה של כיוון מסוים. המשטח מגדיר אך ורק כיוון שמאונח אליו. אין שום, זה אותו סיפור של קודם, אם יכול להיות שמה שנקרא, אם השדה היה לו איזשהו רכיב שאיננו זד, אז מה שנקרא, או טוב, אם יש כזה, אז למה לא כזה, או כזה, או כזה, או כזה. והתשובה היא, אין שום סיבה. הבעיה הזאת היא סימטרית לסיבוב של המשטח הזה בכל זווית שהיא. ולכן, אם אפשר לסובב את המשטח בכל זווית שהיא, לא יכול להיות שיהיה איזשהו רכיב כזה. ולכן, השדה הוא בהכרח מכוון. אז, אוקיי. משיקולי סימטריה, השדה בהכרח מאונח למשטח. אז עכשיו, כל מה שנשאר לעשות זה, אוקיי, עכשיו אני רוצה להשתמש בחוק גאוס כדי לברר מה השדה. אז צריך להקסות איזשהו גוף סגור, שאני יודע את השדה או את השטף דרך כל הפאות שלו. אוקיי? אז אני יכול למשל להגדיר גליל, זאת הנקודה Z, אני יכול להגדיר גליל, אני אצייר אותו בצבע אחר. גליל מאונח למשטח, הוא לא חייב להיות גליל. ונעביר אותו גם הגליל הזה מאונח למשטח ועובר דרכו. אוקיי. אז עכשיו צריך לברר מהו השטף הכולל שעובר דרך הדבר הזה. אוקיי. אז השטף הכולל הוא, נקרא למשטח הזה S1, למשטח הזה S2, ולמעטפת הגלילית נקרא לה S3. והשטף הכולל הוא השטף דרך S1 ועוד השטף דרך S2 ועוד השטף דרך S3. מה זה? למה מבטלים? עכשיו, למה מבטלים? שנייה, תחשוב. הדבר הזה שטעון במטען חיובי. מה קורה למטען חיובי שאני אקרב אליו? הוא יידחה. אם אני בא מפה, אני אף לשם. ואם אני בא מפה, אהה. אז זה כפול. כן, השטף. כלומר, השדה כאן הוא למעלה, וכאן הוא בהכרח למטה. בעל אותו, אם הגובה הזה הוא אותו גובה, אם זה, אם אותו, אם המרחק הזה הוא Z, וגם המרחק הזה הוא Z, אז, או אם פה זה מינוס Z, אז שני השדות האלו הם שווים בגודל, אבל הפוכים בסימן. אז קודם כל, אוקיי, אז כבר דיברנו קצת על שני השטפים האלה. השטף דרך S1 והשטף דרך S2 שווים, והם מתחברים. כלומר, אתה, כי השטף היוצא מפה והשטף היוצא מפה זהים. מה לגבי השטף דרך המעטפת? אפס. כי השדה מקביל למעטפת. אין לו רכיב נורמלי. אוקיי? אז זה אפס, השדה מקביל למעטפת הגליל, ושני אלו שווים. שווים אחד לשני. וגם שווים, אוקיי, אז אם כך, אז
אז יוצא לנו, אוקיי, וכמובן שכל הדבר הזה, אז יוצא לנו, אוקיי, שפאי שווה לפיכך לפעמיים פאי S1, וזה שווה לארבעה פאי Q. אבל Q הוא סיגמה כפול שטח הבסיס של הגלים. לא ממש משנה מה זה יהיה, אפשר לקרוא לו A, אפשר לקרוא לו פאי 4 ריבוע, מה שאתם רוצים תקראו לו. M זה שטח בסיס הגליל. זה לפי חוק גאוס. אבל מה זה? זה שווה לפעמיים השטף דרך S1. אבל השטף דרך S1 זה פשוט השדה באותה נקודה כפול השטח. זאת אומרת, טוב, השטח מצטמצם. מה זה? את המעטפת אנחנו מגדירים, אנחנו בוחרים איך שאנחנו רוצים. אבל כאילו המטרה היא לעשות את זה, כאילו, נגיד אני רוצה לקטוב את ה-X של Z, אז אני אעשה את המעטפת שהיא תעבור, ש-Z תהיה המעטפת. דרך אגב, אף אחד לא, אם אתה מסתכל עכשיו על מה שקרה, המסקנה פה היא שהשדה הוא 2 פאי סיגמה בכיוון Z, אבל הוא בלתי תלוי בכלום. לא משנה איפה אתה עומד, לא משנה כמה רחוק מהמשטח. איפה שאתה רוצה תהיה על המשטח. כי עיקרון, אתה יודע, זה שבחרתי את הגליל הזה להיות ממורכז סביב הנקודה, זה לא ממש חשוב. מה שהיה חשוב זה העובדה שהוא, הצדדים שלו מקבילים לשדה ולכן אין דרכם שטף. ושהמשטח הזה נבחר כך שהשדה עליו מתוך ידיעה הוא אחיד. שאני יכול פשוט להגיד שהשטף הכולל פה הוא פשוט... עכשיו, זה מסקנה קצת מטרידה. מה זה? לפי מה שיצא, לא. השדה של לוח טעון אינסופי בלתי תלוי בזד. שדה קבוע. עכשיו, אוקיי, זה קצת מטריד אתכם, כי זה, מה זאת אומרת? מה? אוקיי, אבל רגע, ומשטח טעון אינסופי לא מטריד אתכם? נו, זאת אומרת, עכשיו, משטח טעון אינסופי. כן, אם תיקחו משטח שמתחיל בכבזר הכי רחוק בצד שמאל, ותגיעו לכבזר הכי רחוק בצד ימין, ותרצפו את כל השטח הזה במטען חשמלי אחיד, אז כן, באופן בלתי תלוי במרחק מהמשטח, השדה יהיה אותו דבר. אבל המשטחים שלנו סופיים, ולכן מתישהו זה יישבר. אבל זה אומר כן, שקרוב למשטח סופי, אבל גדול, השדה יהיה בלתי תלוי במרחק. ואם אתם זוכרים, הוכחנו את זה. ראינו את זה, הסתכלנו על דיסקה טעונה בצפיפות אחידה. וראינו שכשמתקרבים למשטח, מקבלים שהשדה הוא 2 פאי סיגמה, בלי תלות במרחק. וכשמתרחקים מספיק, אז כבר, אז מתחילים להרגיש את העובדה שהמטען סופי. שהמישור סופי. אוקיי. בואו נעשה עוד דוגמה אחת לשימוש בחוק גאוס. ויהיו עוד כאלו בתרגול. אוי, לא התכוונתי למחוק את זה, כי זה בדיוק היה הדבר האחרון שרשמתי. השדה שווה לשני פאי סיגמה בכיוון Z. דרך אגב, אחד מהדברים שתמיד צריך לבדוק זה יחידות. כל ביטוי שאתם עושים, תבדקו יחידות. לשדה צריכות להיות יחידות של מטען לחלקי 4 ריבוע. וזה בסדר. כי מה שכתוב פה זה מטען ליחידת שטח. מטען חלקי 4 ריבוע. כן. בסדר לא להבין לגמרי מה שאתה אומר, פשוט להתייחס אליו כבעוד המתמטי? תשמע, יש לך את אותם בעיות שהיו לי בגילך. ואני יכול להגיד לך שהתרופה היחידה לבעיות האלה היא זמן.
זאת אומרת, יש לך, פתאום מתחילים להופיע גדלים בפיזיקה שלא מובנים אינטואיטיבית. עד היום במכניקה היה נורא קל, כי נדמה לנו שאנחנו מרגישים, כי העולם הזה מורגש לנו, יש לנו אינטואיציה לגביו. ואז זה כזה נראה מאוד הגיוני, אנחנו מדברים על תאוצות וזה, ופתאום עכשיו הגענו לחשמל, ויופיעו פה גדלים שאין לכם אינטואיציה לגביהם. כי לא הכרתם אותם. אתם לא רגילים לשדות חשמליים, אתם לא רגילים לשדות מגנטיים, יהיו פה, ולכן חלק מהגדלים יהיו כאלו שאין לכם אינטואיציה לגביהם. אז אני רוצה לספר לכם סוד, יש נוסחה למה היא אינטואיציה. אינטואיציה זה אינטגרל מ-0 עד t, dt tag, על מה? ידע קודם. אתה בינתיים תתייחס לשטף כמו שהוא הוגדר. זה הסך הכל שדה שיוצא דרך משטח. ככה אבי קרא לו וזהו. עם הזמן, ואחרי שתתרגל לשחק קצת עם חוק גאוס, פתאום תתחיל להרגיש שיש בו, כן, יש בו איזושהי אינטואיציה, יש בו משהו. אבל זה לא יקרה, כלומר, זאת אומרת, לפעמים זה יקרה תוך כדי השיעור, ולפעמים זה יקרה בדם, יזע ודמעות, כפי שהזכרנו בהתחלה. כן. מה זה? בשיקולי הסימטריה. כי אחרת לא יכולתי להניח שהשדה הוא בדיוק מאונח. לא יכולתי להניח את זה. כלומר, אולי אם הייתי בדיוק על ציר הסימטריה, יכולתי להניח את זה. אבל ברגע שאני זז מציר הסימטריה של המשטח, אז לא, זאת אומרת, השדה לא בהכרח יהיה מאונח, ואני לא בהכרח אוכל להגיד שהשדה על המעטפת הגלילית היא אפס. או אפס. אוקיי. טוב. אוקיי. אז כן, אחרי שיש פה נוסחה מאוד חשובה, נחוק. ונחזור לעוד דוגמה. כלומר, חוק גאוס בצורה שהכרתם אותו, מועיל מאוד לחשב שדות, במקרים שבהם הסימטריה עוזרת לי להניח משהו מראש על השדה. תראו, במה עסקנו? עסקנו בדברים שבהם יש סימטריה ברורה. דיברנו על כדור. זאת אומרת, דיברנו על משטח אינסופי. עכשיו נפתור חוט אינסופי. כלומר, נברר מהו השדה. זאת אומרת, הנה, דוגמה שלישית. שדה של חוט אינסופי. אוקיי? שטעון, שוב, טעון בצפיפות אחידה למדה. ולמדה היא מטען ליחידת אורך. טוב, אז אוקיי, אז הנה החוט שלנו. ועכשיו אני צריך שוב לבחור משטח שיקיף את המטען באופן שאני אוכל להגיד משהו על השדה. אז למשל, כבר ראיתם דוגמאות, אני גליל איזה? זאת אומרת, גליל שהחוט נמצא בציר הסימטריה שלו. כלומר, אני אבחר משטח שהוא גליל. ברדיוס זה דואר, לא יודע. סביב החוט. אתה יודע, החוט הזה הוא חוט אינסופי. ובאורך L. עכשיו, שוב, משיקולי סימטריה, מה אני יודע על השדה? כיוון. הוא חייב להיות, הוא חייב לצאת החוצה וחייב להיות אחיד על פני כל המעטפת. זה בדיוק מה שעשיתי, בחרתי מעטפת כזאת שאני יודע שהשדה בכל נקודה על פניה חייב להיות שווה משיקולי סימטריה. סימטריה למה? לסיבוב. כלומר, הרי
אם אני מסובב את הגליל הזה, או אני, ויחד איתו את החוט, כלום לא אמור להשתנות. אז זאת אומרת שהנקודה השדה פה, שאחרי סיבוב יהפוך להיות השדה פה, חייבים להיות שווים. אז השדה, אוקיי, אז עכשיו השטף, זאת אומרת, אז פה נקרא לזה S1, השטף על פני מעטפת הגליל, וכאן יש S2 ו-S3. אוקיי, אז שוב, השטף הכולל הוא פאי על S1, ועוד כעיקרון פעמיים פאי על S2, או אתם יודעים מה, בואו נהיה מסודרים, נקרא לזה S2 ולזה S3, וכאן יופיעו פאי על S2 ופאי השטף על S3. ועכשיו, וכרגע אמרנו, אבל השדה הוא בהכרח מאונח לתייל, כי אין הבדל בין ימין לשמאל בתייל אינסופי, אז שני אלו הם אפס, כי השדה מקביל לבסיסי הגליל, מסימטריה. ולכן, והשטף הזה הוא, אוקיי, אז זאת אומרת שהשטף, נכתוב את זה פה, כי זה קטן. פאי על S1 שווה למה? שווה לשני פאי R, שזה ההיקף, כפול האורך, זה השטח, כפול השדה שהוא אחיד. אז אני יודע, פשוט לכתוב שדה אחד. וזה שווה לארבעה פאי קיו. מהו המטען שיושב בתוך הגליל? ארבעה פאי למדה אל. נכון. אז אל מצטמצם, ארבע פאי עם שני פאי נשאר שתיים, ונשאר עם זה שהשדה, נכתוב את זה פה, השדה שווה ל... שני למדה חלקי R בכיוון רדיאלי. כשרדיאלי במקרה הזה זה החוצה. השדה של חוט אינסופי דואך כשמתרחקים מהחוט, אבל הוא לא דואך כמו 1 חלקי R בריבוע. הוא דואך כמו 1 חלקי R. למה? קודם כל, אוקיי, א', נכון. משיקולי יחידות, זה, הוא מטען ליחידת אורך, אז לדבר הזה יש יחידות של שדה, אז משיקולים של... אבל מבחינה אינטואיטיבית, למה זה קורה? כי בעצם, בואו נראה, כאשר אני קרוב לשדה, לחוט, אז יש שדה מהחלקיקים שקרובים אליי, שהוא תורם בדיוק למעלה, ויש את השדה מהקצוות שכמעט מתבטל לחלוטין. ככל שאני מתרחק, אז מצד אחד התרומה של מי שקרוב אליי יורדת, אבל מצד שני התרומה של אלה שרחוקים ממני דווקא גדלה, ומפצה על זה באופן חלקי. במקרה של המשטח האינסופי, היא מפצה על זה באופן מלא. כלומר, אני מתרחק מפה, התרומה של מה שנמצא ממש מתחתיי הולכת וקטנה, אבל התרומה של כל השטחים מסביב מתחילה לתרום באופן אמיתי, ולכן בסך הכל השדה נשאר קבוע. במקרה של החוט האינסופי, הפיצוי הוא חלקי. כן. כמו שעולים במימן, השדה יוצא כפול R. נכון. נכון. כן. מצאנו את השדה במרחק R מחוט אינסופי. כלומר, אם יש פה חוט טעון אינסופי ותקרב אליו מטען, אתה יכול לדעת מה הכוח. הכוח ילך כמו אחד חלקי המרחק, ולא המרחק בריבוע, בין החוט לבין המטען. כן. אז לפי
כמו שאמרת על משטח, אז אם ניקח חוט טעון ונהיה די קרובים אליו, אז אנחנו נרגיש שהדי חי בער, ואם נתנחק מאוד הדייכה תהיה ביותר מאה? תלוי, אם החוט אין סופי באמת, אז לא. לא, חוט סופי. אם החוט סופי, אז כן. קרוב אליו הדייכה תלך כמו אחד חלקי R, וכשתתרחק מספיק, אתה תתחיל לראות דייכה שהולכת להיות יותר חזקה מאשר R, ובסוף תהפוך להיות אחד חלקי R בריבוע. נכון. אוקיי. לא טעיתי, זה בסדר. אוקיי. אז אלו היו דוגמאות לשימוש בחוק גאוס כדי לחשב שדות. אז החוק הזה הוא עכשיו תראו סליחה בסך הכל לא קרה שום דבר בינתיים חוץ מחוק קולון. חוק קולון היה הדבר היחידי שהשתמשנו בו. אבל מצאנו את עצמנו אבל בדרך כבר הגדרנו שני גדלים חדשים שהם בסך הכל לקחת את חוק קולון ולהסתכל עליו פעם מפה ופעם מפה. כלומר, הגדרנו את השדה החשמלי, שהוא משהו שלכאורה קיים בלי תלות במטענים. כלומר, פתאום לשדה יש ישות משל עצמו. כלומר, כבר לא מעניין אותי כל כך. או בינתיים עוד דיברנו על המטענים, אבל בקרוב אנחנו פשוט נדבר על השדה. אוקיי? וזה מה שיקרה ממש עכשיו. כלומר, אנחנו נתחיל... אז לא כל כך מעניין אותי מי יוצר את השדה, אבל יש שדה חשמלי. ואם יש שדה חשמלי, זה אומר שאני יודע מה קורה למטען. יפעל עליו כוח, אני יודע באיזה כיוון, אני יודע כמה. ועכשיו אנחנו רוצים קצת לדבר על הקשר בין, שוב, שבין שדה חשמלי לעבודה. דיברנו קצת על האנרגיה האלקטרוסטטית קודם. כלומר, אנחנו רוצים עכשיו לדבר על הפוטנציאל החשמלי. עכשיו, אני אפילו אגדיר אותו, קודם כל, או אנחנו רוצים לדבר על הפוטנציאל החשמלי, או אני תכף אדבר על הפרש פוטנציאלים, אבל קודם כל, לפני שנגיע לפוטנציאל החשמלי, נגיד, נניח, מהי העבודה שנדרשת, או מתקבלת, יכולה גם, להזזה של מטען בשדה חשמלי. כלומר, אני אומר לכם, תשמעו, יש כאן, הנה, יש לי איזשהו מטען Q בנקודה R1, אני רוצה להזיז אותו מכאן למקום אחר, אני רוצה להביא אותו לפה, זאת הנקודה R2, אני רוצה להביא אותו מכאן לכאן, לאורך המסלול הזה. אני רוצה לדעת כמה עבודה אני צריך להשקיע. עכשיו, האמת היא שכבר פחות או יותר חישבנו את זה. חישבנו את זה למקרים, כלומר דיברנו על נכון, חכה. זה נכון שהמסלול בסוף לא משנה. אבל עדיין, כאשר אני עושה עבודה, עבודה היא כוח לאורך מסלול. כלומר, כשאני מגדיר עבודה, אני צריך לדבר על המסלול. ואם באמת אפשר להראות שהמסלול לא משנה, אז אפשר לקחת את העבודה הזאת ולקבור אותה באנרגיה פוטנציאלית. זה מה שעשינו בשיעור 7. או לפני שני שיעורים. עכשיו, ובאמת ראינו, אנחנו יודעים מה זה, העבודה הזאת. אבל עשינו את זה רק לגבי שדות מאוד ספציפיים.
ספציפיים. כלומר, אמרנו שאם יש לי מטען אחד, פה, יש לי איזשהו, כן, זאת אומרת, יש לי כאן מטען, נקרא לו Q גדול, ואז ראינו שכאשר, אוקיי, אז האנרגיה, או הגדרנו את ה... זה כבר עשינו בשיעורים קודמים, אבל יש שהוא לצורך העניין בראשית, אז העבודה, הפרש, שינוי בעבודה, היה, אבל קודם כל בואו נגדיר את זה, הוא האינטגרל על הכוח כפול אלמנט לאורך המסלול. F.DL. הכוח הזה הוא הכוח החשמלי, אז קודם כל, אבל מהו הכוח שפועל בכל נקודה? אז הנה, כאן יש איזשהו אלמנט DL, והשדה הוא, נגיד, אני לא יודע, לכאן, באותה נקודה, השדה, הכוח. מתיים דיברנו על הכוח. אבל, אוקיי, אבל אנחנו יודעים מה זה. אנחנו יודעים לכתוב את זה. אפשר להוציא את המטען החוצה, כפול אינטגרל של השדה דוט DL. ויפה אמרו שהאינטגרל הזה, או זה האינטגרל על פני המסלול, אינטגרל לאורך המסלול. אוקיי, אז קודם כל שוב המטען יצא החוצה. אז אפשר לדבר על העבודה ליחידת מטען. נכון? כי הכל פרופורציוני למטען. אז קודם כל אנחנו, אז הדבר הזה יש לו חיים של עצמו. וכפי שאמרנו כבר לפני שני שיעורים, הדבר הזה בלתי תלוי במסלול. כי הכוח מרכזי, ובכוח מרכזי הם, או זאת אומרת, הכוחות החשמליים הם כוחות מרכזיים. הם... ולכן העבודה של שיש לי בלהזיז מטען בשדה חשמלי זה מאוד פשוט. תגיד לי מה המסלול ותחשב את האינטגרל על השדה לאורך המסלול. עכשיו אוקיי. מה זה? קיו גדול זה כרגע המטען שיוצר את השדה הזה, אבל... שהוא מחליט הכוח? כן. איך זה יכול להיות אם אני כאילו שהכוח פועל לפה אז? לא, אל תציק לי, זה פיגורטיבי, כלומר... טוב, בסדר, בבקשה. עכשיו יותר טוב? מה? תראה, המטען הזה מבחינתי הוא אפילו, אני לא יודע מה הוא, זה יכולה להיות פה אפילו התפלגות מטען. יש פה חוט, יש פה משטח, לא יודע, יש פה משהו שמייצר שדה. כן. למה זה דלתה W ולא W? מה זה? למה זה דלתה W ולא W? חבר'ה, מה זה לדעתך? תקרא לו איך שאתה רוצה. בוא, אם אנחנו מבינים אחד את השני, אל תתקטנן איתי באותיות. כלומר, המדובר פה העבודה שצריך להשקיע מפה לפה. כן. העבודה חייבת להיות על ידי כוח חשמליים. אם אנחנו עוסקים בכוחות חשמליים, זה קצת שאלת קיטבג. אתם עוד לא בצבא, אז לא, אתם לא יודעים שלא שואלים שאלות קיטבג, אבל זה... עבודה היא, כעיקרון, אם אתה רוצה לדעת מהי עבודה כוללת, תשים פה את הכוח הכולל. עכשיו אנחנו עוסקים בכוחות חשמליים, אז זה הכוח. אוקיי. אז... ו... וכיוון שמדובר בשדה חשמלי שהוא שדה משמר, כמו כפי שהראינו לגבי
השדה של מטען נקודתי, אבל כל שדה שהוא מורכם על ידי סט של מטענים נקודתיים, או אפילו על ידי התפלגות מטען, אבל עדיין הסופר פוזיציה קיימת, ולכן אם יש הרבה מטענים עדיין, או עוד שנייה אחת, אתם יודעים מה, בואו נשאר לרגע עם המטען הנקודתי. אוקיי, אז עבור מקור שדה נקודתי, הוכחנו שהעבודה לא תלויה במסלול, אלא רק בנקודות הקצה. ולכן אפשר לדבר, אפשר להגיד שהאינטגרל על E dot DL מ-R1 ל-R2 הוא משהו, הוא דלטה פאי שתלוי רק ב-R1 ו-R2. יותר מזה, אפשר לכתוב אותו, עכשיו כתבתי אותו כאיזשהו דלטה פאי, או שזה אפשר לקרוא לו פאי של R1, כמו שזה כתוב אז הפוך, פאי של R2 מינוס פאי של R1. כלומר, יש איזשהו גודל. בדיוק כמו שדיברנו על האנרגיה הפוטנציאלית בנקודה R1 ו-R2, אז עכשיו אני מדבר על הפוטנציאל החשמלי. מהו פוטנציאל החשמלי? האנרגיה הפוטנציאלית, באותה נקודה, ליחידת מטען. כלומר, היחידות של הפוטנציאל החשמלי, זה, היחידות הן אנרגיה ליחידת מטען, או ביחידות שבהן אנחנו עובדים, זה ארג ל-ESU, אולי זה ג'אול לקולון, ובדרך כלל הדבר הזה אנחנו קוראים, זה נקרא, ג'אול לקולון נקרא וולט, וארג ל-ESU נקרא סטאט וולט. זה רק שם. עכשיו, ומה קורה אם המטען איננו מטען נקודתי? אז פה עיקרון הסופר פוזיציה בא לעזור לנו מפני ש אם יש יותר ממטען נקודתי אחד, אז הכוח הוא שקול הכוחות והעבודה היא סכום העבודות, והעבודות כולן בלתי תלויות במסלול, כל אחת בפני עצמה, אז לכן גם העבודה הכוללת היא בלתי תלויה במסלול, ולכן גם אם יש שם הרבה יותר ממטען אחד, עדיין אפשר לייחס לשתי הנקודות האלו פוטנציאל חשמלי. והעבודה היא הפרש הפוטנציאלי, העבודה שתתקבל, היא הפרש הפוטנציאלי בין שתי הנקודות, לא משנה באיזה דרך הלכנו מאחד לשני. וכנ"ל גם אפילו אם ההתפלגות המטען היא כללית. כלומר, אוקיי, אז עכשיו אבל אני רוצה שתבינו, זה אומר שכשאני חושב על מה קורה מסביב לאיזושהי התפלגות מטענים, אז אמרנו, טוב, מה שיש מסביב להתפלגות מטענים זה שדה. עכשיו אנחנו אומרים, רגע, רגע, יש עוד משהו אחד מסביב להתפלגות המטענים הזאת, וזה הפוטנציאל. הפוטנציאל החשמלי, מה הוא אומר? הוא אומר, כמה אנרגיה יעלה לי כדי להעביר מטען, יחידה, יחידת מטען, מאיזושהי נקודת ייחוס אל הנקודה הזאת. הרי הפוטנציאל, שימו לב, הפוטנציאל מוגדר רק, מה שאני יודע להגדיר זה רק ההפרשים של הפוטנציאל. אני לא יודע מהו הפוטנציאל, כמו שאני לא יודע להגדיר אנרגיה. אנרגיה פוטנציאלית מוגדרת עד כדי אפס. תגיד לי איפה נמצא אפס אנרגיה. ותגיד לי איפה נמצא אפס פוטנציאל. נוח בדרך כלל לשים את האפס באינסוף. למה? כי להביא,
כי מטען שרחוק מאוד, כי מטען שנמצא באינסוף לא מרגיש את המטען שלי, לכן נוח להגיד עליו שהפוטנציאל שלו הוא אפס. לא תמיד זה בחירה נכונה, אבל ברוב המקרים זה נוח. ואז אנחנו שואלים, טוב, אז כמה עולה לי אנרגטית להביא את המטען ההוא, את מטען היחידה, מאינסוף לפה? אם הם דוחים, אני אצטרך להשקיע עבודה. מה העבודה הזאת? הפוטנציאל של נקודה. הפוטנציאל של בנקודה כפול המטען. אז... מה? אם הם מושכים, אתה פשוט לא צריך... אז אתה מקבל עבודה. אבל פחות. מה זאת אומרת? כי למשל... רבותיי, לא פגשתם עד היום עבודה שלילית? לא פגשתם עבודה שלילית? פגשנו, אבל... קצת שונה. מה זה? מה זאת אומרת? פה זה קצת שונה. חברים, רגע, רגע. מה עושה כוח הכובד כשגוף נופל? מה? הוא עושה עבודה, נכון. ומה קורה לגוף? הוא מואץ, נכון? ואז הוא יכול בעצמו לעשות עבודה. קיבלתם עבודה. כוח הכובד עשה עבודה על הגוף. מה זאת אומרת? אם אני רוצה לקרב מטענים דוחים, אני אצטרך להשקיע עבודה. אם אני רוצה לקרב מטענים מושכים, אני אקבל עבודה. אני אוכל להשתמש בזה כדי לבצע עבודה. זה יש לכם, זה מפתיע אתכם מה שאמרתי עכשיו? לא, זה לא אמור להיות הפתעה, אני חושב. אוקיי. אז... אופס. אז זאת אומרת ש... וכעיקרון, אז אנחנו יכולים... אוקיי, ובמקרה שלה, לאן נעלם לי המחק? או. אז למשל, אז... אז כאמור, במקרה של פוטנציאל, של מטען נקודתי, אז הפרש הפוטנציאלים, ונהוג לסמן את זה בפאי קטנה, שווה ל-Q חלקי, לא Q, אמרנו Q גדול, Q גדול חלקי R, נניח שהוא בראשית, אז Q גדול חלקי R1 מינוס Q גדול חלקי R2, והדבר הזה, זאת אומרת, זה העבודה ליחידת מטען במעבר מ-R2 ל-R1. ואז לדבר הזה אני אקרא הפוטנציאל של R1, לדבר הזה אני אקרא הפוטנציאל של R2, כאשר בעצם זה אומר שהם נמדדים, אלו פוטנציאלים שנמדדים ביחס לאינסוף. או האנרגיה שיש להשקיע או לקבל כדי להניע מטען יחידה מהאינסוף לנקודה R1. אבל כיוון שעבודה או אנרגיה היא סקלר ועבודה של כוחות שונים, עבודת השקול היא סכום העבודות של הכוחות שמרכיבים אותו, אז האנרגיה הכוללת היא האנרגיה הכוללת, ולכן אפשר לדבר על כך שאם זה המטען, זה הפוטנציאל של מטען נקודתי, אז אפשר להגדיר עכשיו פוטנציאל של מטען כללי. אפילו אם יש לנו התפלגות מטען. כלומר, אם יש לי פה, שוב, התפלגות מטען רו של R טאג, ועכשיו הנה הנקודה R טאג,
וכאן אני מדבר שוב על אלמנט נפח קטן, ועכשיו אני שואל מהו הפוטנציאל פה? בנקודה R, אז מהו הפוטנציאל בנקודה R? אז אוקיי, כעיקרון יש פה סכום של מטענים נקודתיים, כל אחד תורם Q חלקי R, אז אם כך, פאי של R שווה לאינטגרל D3R או DV, רו של R טאג, סליחה, D3R טאג, רו של R טאג חלקי, הפעם R מינוס R טאג בערך מוחלט ולא בריבוע, ו-N וקטור יחידה כי זה סקלר. אוקיי? אבל אם יש לכם איזושהי התפלגות מטען כללית, אנחנו יודעים לכתוב את הפוטנציאל החשמלי בכל נקודה R. ועכשיו, טוב. זאת אומרת שבעצם גילינו שיש לשדה סביב מטען, אני יודע שאנחנו תכף רוצים לסיים, לשדה סביב מטען יש איזושהי תכונה נוספת. כלומר, עד היום דיברנו על כך שכל הזמן רצינו לשכוח מהמטענים. אז גילינו שבכל נקודה במרחב יש שדה, והשדה מגדיר את הכוח שם. ואני לא חייב לדעת מי בדיוק המטענים שעשו את זה. עכשיו אני מגלה שלאותה נקודה אני יכול להגדיר עוד תכונה, והיא הפוטנציאל. כיוון שהשדה הזה הוא שדה משמר, אני לא חייב לדעת את הכוח. אני יכול להסתפק בלדעת את האנרגיה. כלומר, אם אני יודע את האנרגיה הפוטנציאלית בכל נקודה במרחב, אני יכול לדעת מה יקרה לגוף. כי כמו שגוף בשדה כובד נופל, גוף בשדה אלקטרוסטטי נופל, נמשך או נדחה, וקורה לו בדיוק אותו דבר. ולכן אני לא חייב לדעת. כלומר, אני יכול להחליט מה אני רוצה לדעת. אני יכול לדעת את השדה, או אני יכול גם, אני יכול להסתפק בלדעת את הפוטנציאל. עכשיו, מה אני באמת צריך לדעת? אני צריך לדעת את הפוטנציאל בכל מקום. למה? כי לאן מכוון הכוח? לכיוון שבו משתנה האנרגיה הפוטנציאלית. נכון? בכוח, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על כוח המשיכה, אז האנרגיה הפוטנציאלית היא MGH, כלומר היא משתנה כפונקציה של H, זה כיוון השינוי של האנרגיה הפוטנציאלית. היא כמובן משתנה גם אם אני הולך ככה, אבל היא משתנה יותר לאט. הכיוון של המקום, הכיוון שאליו היא משתנה הכי מהר, זה בכיוון טרח לאדמה. ולאן הכוח? לכיוון שאליו משתנה האנרגיה הפוטנציאלית באופן הכי חזק. הדבר הזה תכף יופיע פה. אז עכשיו כל הזמן אנחנו עושים הוקוס פוקוס מתמטי. לוקחים את חוק קולון, מסתכלים עליו ככה, מסתכלים עליו ככה, וכל הזמן אותו דבר. אבל אחד הדברים הכי יפים בפיזיקה זה שנכון, אפשר לגרד את האוזן ככה. אבל אפשר לגרד את האוזן גם ככה. ולפעמים זה כדאי. לפעמים לומדים מזה דברים חדשים. אז אוקיי, אז בשיעור הבא, אוקיי, פגשנו את הפוטנציאל החשמלי, הבנו קצת מהו, נשחק איתו קצת, ונראה איך, מה הקשר בין הפוטנציאל החשמלי לשדה החשמלי, ונדבר עליו. יאללה, להתראות ביום חמישי.